הרצאה החמישית בסדרת הרצאות כאן של מרכז ספינוזה בוון ליר. מרקס אמנם קבע שהפילוסופים עד אליו פירשו את העולם ולא ביקשו לשנות אותו, אבל האמת היא שפילוסופים רבים לפניו דווקא כן ביקשו לשנות את העולם, והתערבו באופן פעיל מי יותר ומי פחות במציאות הפוליטית של זמנם. כך למשל פרנסיס בייקון, שדבריו מובאים בפתח ביקורת התבונה הטהורה, מילא שורה של תפקידים פוליטיים עד שסיים את הקריירה הזאת, ממש כמו שמקובל היום, באשמת שחיתות. הובס ולוק היו גולים פוליטיים, לייבניץ שימש כיועץ פוליטי לנסיך של הנובר, יום שרת במשרד החוץ, ואפילו ספינוזה היה מעורב בידיעתו שלו בשליחות דיפלומטית. קאנט, לעומת קודמיו אלה, עד כמה שאני יודע, ובררתי עם פיני שכן יודע, לא היה מעורב בפוליטיקה, ותיאוריה פוליטית אינה מצויה בשלוש הביקורות שמרכיבות את שיטתו. תיאוריה פוליטית צריכה להציע מתווה נורמטיבי למסגרת חברתית ולא רק ניתוח של המצב, על מנת שהיא אכן תהיה פוליטית, זאת אומרת שהיא עצמה תהיה עמדה פוליטית. לכן היא לכל הפחות רומזת לפעולה ביחס למסגרת חברתית קיימת, וזה כמובן עשוי להתקבל בחשדנות על ידי הכוחות הפוליטיים הקיימים מצד אחד, אבל מצד שני זה מבטא עמדה אופטימית לגבי הפוטנציאל שגלום במסגרות חברתיות. וישעיהו ברלין, שספרו האנושות בול עץ עיקש, The Crooked Timber of Humanity, משתמש בעצם באמירה הזאת ככותרת לספר, הבין את האמירה הזו של קאנט כאישור לכך שלמעשה אין פתרון מושלם להסדרת ענייניהם של בני אדם זה עם זה, וכל ניסיון כזה רק מוליך לרודנות ולכן לסבל, התפכחות מאשליות וכישלון. ובכל זאת לקאנט יש כתבים פוליטיים מסתבר, ועמדותיו מצויות בהמשך לעמדתו בתורת המוסר, וניתן לומר עליה שהחתירה לשלמות היא עיקרון מפורש בה. בהרצאה הערב אנחנו נשמע את הביטוי הפוליטי של עמדה זו, המצויה למשל בתוכניתו של קאנט לשלום נצחי בין המדינות, שפיני הולך לדבר עליה, כלומר אנחנו נשמע על אמונתו של קאנט שניתן ליישר עץ עקום. ולא די שמדובר באתגר, לא די בכך שמדובר באתגר גדול מספיק, קאנט עצמו הצביע על כך שלטעמם של בני אדם לפחות, דווקא עדיפה המלחמה על פני השלום. וכך הוא כותב בביקורת כוח השיפוט, התווכחו בני אדם ככל שהתווכחו, כשהם משווים את המדינאי אל המצביא, מי משניהם ראו יותר לכבוד, המשפט האסתטי יכריע לטובת המצביא. אפילו המלחמה, כשמנהלים אותה מתוך סדר ויראת כבוד קדושה לגבי הזכויות האזרחיות, יש בה משהו מן הנשגב, והיא מנחילה לדרך החשיבה של העם המנהל את המלחמה באופן זה שגב מרובה יותר, ככל שהעם היה נתון בסכנות רבות יותר ועמד בהן מתוך אומץ לב. ואילו שלום ארוך משליט רק את רוח הסחר ועמו הנוחיות שפלה, מורח לב ופינוק, ונוטה לנוון את דרך החשיבה של העם. אז את העמדה האסתטית הזאת אנחנו מכירים היטב, והיה מרענן לשמוע נקודת מבט אחרת המעדיפה את השלום על פני המלחמה, זה מה שנשמע היום. אז אני מזמין את דוקטור פיני איפרגן מאוניברסיטת בר אילן ומכון הרטמן. דוקטור איפרגן עוסק בגרמנים נאורים, ישנים גם חדשים, קאנט והגל, הנס בלומנברג, יורגן אברמאס ואקסל הונט. בשנת 2010 יצא ספרו על הגל, הטרגדיה בחיים האתיים, ולאחרונה יצא בעריכתו תרגום ספרו החשוב של הגל, פילוסופיה של המשפט, ובין לבין ובהקשר שלנו הוא ערך וגם הקדים אבו לתרגום הרצאותיה של חנה ארנט על הפילוסופיה הפוליטית של קאנט. אז פיני, בבקשה. ערב טוב. צדק דרור שפתח לעשות איזושהי הבחנה בסיסית בין פילוסופים והמעורבות הפוליטית שלהם, ונדמה היה שכביכול קאנט הוא לא היה מישהו שייעץ לאנשי ממשל, אבל מה שאני רוצה לעשות הערב זה לטעון שקאנט נכנס היטב לקטגוריה שמה שהיינו קוראים אינטלקטואל מעורב. כלומר, מה שאני רוצה לטעון ולהראות שחלק גדול מהכתבים של קאנט, שאני רוצה לשים אותם תחת הרובריקה של כתבים פוליטיים, זה כתבים שבהם קאנט, שאנחנו מכירים כהוגה שיטתי, פונה למרחב הציבורי ומציע למעשה לאנשים צורות מסוימות של
הצעה לפעולה במרחב ציבורי ופוליטי, אבל זה אנחנו תכף נראה. ממה שאני רוצה להתחיל זה קודם כל מכמה הבחנות בסיסיות לגבי המושג הזה קאנט והפוליטי, כי הוא לא מובן מאליו. הרעיון הוא כזה, אנחנו שמענו פה במשך המפגשים הקודמים הרצאות על הפרויקטים, על הפרויקט הפילוסופי הביקורתי, הרצאה על ביקורת התבונה הטהורה, הרצאה על ביקורת התבונה המעשית והרצאת כוח, על כוח השיפוט. ולקאנט נדמה שאין ספר שיטתי על הפוליטי. עכשיו זה לא נדמה, אין לו ספר שיטתי על הפוליטי, הוא לא כתב מסכת שיטתית על הפוליטי. עכשיו זה נכון במידה מסוימת ולא מלאה. אפשר לבוא ולטעון שהספר של קאנט, מטאפיזיקה של המידות, הספר, הספר האחרון שהוא כתב, יכול להיות מובן, וזה מה שקורה ברוב הקריאה בספרות, אמור להיות מובן כסוג של טקסט פוליטי של קאנט. למה זה מובן כטקסט פוליטי של קאנט? כי מה שנדמה שקאנט עוסק בספר הזה, הוא בניסיון להסביר לנו איך אפשרית מדינת חוק, או איך אפשרי ארגון של בני אדם, שמה שמארגן אותם זה חוק. עכשיו, ההבחנה הבסיסית שקאנט עושה בספר הזה, היא ההבחנה שמבחינה בין התנהלות לפי חוק, שהוא קורא לו בשם קצת אחר, אבל לצורך העניין הוא חוק חיצוני, לבין התנהלות שהיא זאת שהבחנו כשדיברנו על התחום המוסרי, חוק פנימי. כלומר, מה הדבר שמניע אותך לפעולה כשאתה יצור מוסרי, זה איזה סוג מסוים של משהו פנימי, זה הנאה פנימית של עיקרון תבוני שאומר לך האם לעשות את הדבר הזה או לא לעשות את הדבר האחר. אתה עושה את כל שיקול הדעת התבוני שקאנט מציע לנו בביקורת התבונה המעשית ובהנחת היסוד, ואתה מגיע לאיזושהי הכרעה, היא הכרעה פנימית שלך, בינך לבין עצמך. וקאנט מציע מסכת שלמה שהמרכז שלה לא אמור לדון בזה, אלא אמור לדון בשאלה אחרת. מדוע אנחנו מוכנים, או איך אפשר לתת שיקול דעת לעובדה שאנחנו קופים, או מוכנים לעקוף את עצמנו לעובדה שאנחנו מגבילים את הפעילות שלנו מול אנשים אחרים. דהיינו חוק, אנחנו קובעים איזושהי מערכת של הגבלות הדדיות שאנחנו מוכנים להסכים עליה. כל הניסיון שמה זה להראות מה ההיגיון בלהסכים על המערכת הזאת. זאת אומרת, איזה היגיון מנחה אותה, איזה סוג של פעילות מכוננת אותה, האם זה חוזה, האם זה פעילות טבעית, כל הסוגיות שבאמת על פניהם הן סוגיות שעולות לאורכה של ההיסטוריה של הפילוסופיה, ובעיקר לאורכה של ההיסטוריה הפילוסופית, כלומר של ההיסטוריה של הפילוסופיה הפוליטית. כלומר, אפשר לבוא ולטעון שאם רוצים לבחון איפה קאנט כותב דברים על הפוליטי ומהו המובן של הפוליטי בתוך ההקשר השיטתי, אז המועמד הראוי והנכון זה לבחון את העמדה שלו בטקסט הזה שאמרתי, מטאפיזיקה של המידות. למרות הקביעה הזאת, לקאנט, לצד זה, לצד הספר הזה, יש סדרה שלמה של חיבורים שהוא כותב עוד כמעט את רובם, אני לא הייתי מתחיל, לא כולם, הוא מפרסם אותם בכתב עת שנקרא ברלין מונת שריפט, שהוא למעשה כתב העת שהיה השופר של המשכילים באותה עת, או של הנאורות באותה עת. ובטקסטים האלה הוא בונה או מציע סוג של עמדה פוליטית. עכשיו, אני רוצה לעשות את ההבחנה הבסיסית ולהגיד, נעזוב לרגע, אני אחזור לזה, אבל נעזוב לרגע את הטקסט של המטאפיזיקה של המידות, שבו יש ניסיון מאוד מאוד אופייני לקאנט, לנסות לעשות גזירה של הרעיון של הרכת, של הזכות, או תרגמנו את זה בדרך כלל בעברית למשפט, הרעיון הזה של משפט, כי יש הרבה בעיות עם התרגום של המילה רכת, אם זה בדיוק רייט, אם זה צדק, אז התקבע בעברית המושג של משפט, והוא גם עולם, כי באמת הניסיון המרכזי בספר הזה הוא להסביר את המערכת של החוקים. אבל כמו שאמרתי, הטקסט הזה הוא טקסט שכשבוחנים אותו הוא באמת הניסיון השיטתי של קאנט, ואל מולו אני רוצה להציב את סדרת הטקסטים הקטנה, שהם קטנים בנפח, כלומר זה טקסטים קצרים, שבהם קאנט מציע לנו היגיון פוליטי, או ניסיון להסביר לנו את התפיסה שלו לגבי הפוליטי, אבל כשהיא מופנית לקהל הרחב, אם נרצה, לקהל המשכיל הרחב, לא לקהל הרחב בכלל. ומתוכה אפשר ללמוד המון דברים על האופן שבו קאנט חושב על הפוליטי.
ולכן במרכז הדיון שלי אני יעסוק בעיקר בכתבים האלה. מבחינתי בתוך הכתבים האלה אני כולל את החיבור למשל לטריב הפקולטות, אני כולל למשל את הטקסט המאוד ידוע שתכף אני אדבר עליו, מהי נאורות, אני כולל כמובן את היחס בין תיאוריה למעשה, שם למעשה הוא נותן באופן מתומצת את כל התפיסה הפוליטית שלו, אני עוד אחזור על זה. אני מדבר על ההיסטוריה המשוערת של התחלת המין האנושי, כולם טקסטים שאחד המאפיינים המעניינים בהם, שמסתכלים עליהם, כאן תמיד כמעט מתנצל בהתחלה. הוא מסביר שהוא לא הולך עכשיו להיכנס לאיזשהו מערך תיאורטי מאוד פשוט, הוא מניח איזה הנחות מוצא בסיסיות שהקורא של הטקסט הספציפי הזה יוכל להבין את ההנחות שלו, והולך איתו הלאה ומסביר לו את ההיגיון של הדברים מתוך ההקשר הספציפי של אותו חיבור שהוא כותב, מבלי לנסות להגיד, תשמע, אנחנו, כתבתי את זה בביקורת התבונה המעשית, כתבתי את זה בביקורת התבונה ההיא וכו'. הוא כמעט ולא נסמך עליהם. עכשיו, כמובן, אנחנו יודעים שהמחשבות שלו, השיטתיות יותר מבוטאות בפרויקט הזה, אבל לי חשוב להדגיש את האופן שבו קאנט בטקסטים האלה, הוא סוג של מה שקראתי אינטלקטואל מעורב. כלומר, איש שפונה לזירה הפוליטית. עכשיו, הטענה המרכזית, האם ליבה של הפילוסופיה הפוליטית של קאנט אמור להיות בסוג הפעילות הזאת, האופן שבו הוא רואה את עצמו כאינטלקטואל מעורב, ופחות בהיגיון, בהיגיון שמנחה את קאנט כשהוא כותב את, את המטאפיזיקה של המידות. עכשיו, למה אני יכול לעשות בכלל את ההבחנה הזאת? אחד הדברים המפתיעים שקורים כשמסתכלים על ההיסטוריה של הפילוסופיה הפוליטית, ותסתכלו למשל בכל מיני היסטוריות של הפילוסופיה הפוליטית, אתם תראו שקאנט לא מופיע שם, בדרך כלל. קאנט לא מופיע כאיזה דמות מרכזית שנניח מקבילה להופס או לאפלטון על המדינה או לאריסטו או להוגים פוליטיים אחרים, הגל ואלה שהמשיכו אחריו, מקומו נפקד שם. אתם לא תמצאו אותו בקורפוס הזה של אחד מההוגים הבסיסיים של הפילוסופיה הפוליטית. ואחד הדברים המעניינים שצריך לשאול זה למה קאנט לא מופיע שם. מה הם הסיבות לכך שקאנט לא מופיע בטקסט הזה? אז אחד הסיבות לכך שקאנט לא מופיע שם זה, אני אתן את זה בנקודה אחת מרכזית שאני חושב שהיא מהותית. רוב הדיון שאנחנו מכירים בפילוסופיה פוליטית בעת החדשה עסוק בשאלת הלגיטימציה של השלטון. כלומר, למה לגיטימי או מהו הרציונל לכך שאנחנו שמים מישהו ש... אנחנו מוכנים להיות, לקוף את רצוננו בפניו. המושג של הריבונות. הפילוסופיה הפוליטית של קאנט כמעט אין בה מושג של ריבון. לא קיים השאלה מדוע לגיטימי שיש מישהו שהוא זה שאנחנו עוקפים את רצוננו אליו. שאלת הריבונות לא קיימת למעשה באיזשהו דיון מרכזי אצל קאנט. אלא היא מופיעה הסוג של ההצדקה, שכמו שאני אנסה להראות תכף, מופיע באופן אחר לגבי זה שהוא מנסה להגיד, אם אנחנו יצורים תבוניים, ואם אנחנו מבינים שכיצורים תבוניים אנחנו נמצאים עם יצורים תבוניים אחרים, יש לנו איזה חובה תבונית להבין איזה סוג של התנהלות אנחנו עושים אל מול האנשים האחרים, ואיך אנחנו נגביל את החופש ההדדי שלנו כדי ליצור איזושהי מסגרת, שהיא מסגרת חברתית שלנו ביחד. ואז השאלה היא, מי זה שהוא הריבון? כמעט לא עולה באותו אופן, כמו שאני תכף יראה, כמו שהיא עולה נניח בשאלות של מצב הטבע של אופס וכו'. אז זה רק לנסות להסביר נקודה אחת בסיסית על ההצדקה שאני מנסה למשוך אליה, להגיד, כדאי לפעמים כשקוראים את קאנט בשאלות הפוליטיות, להבין שקאנט מנסה להציע לנו שם סוג מסוים של דיון, שהמרכזיות שלו, המרכזיות שלו היא הניסיון לפנות ולהשפיע על, נקרא לזה דעת הקהל, או יותר מזה, לנסות ולהשפיע על האופן שבו בני אדם יכולים להבין את היכולת שלהם להשפיע על המרחב התרבותי או המרחב הפוליטי שבו הם חיים. אז תחת ההנחה הזאת אני רוצה שנקרא כמה מהטקסטים המרכזיים שלו בפילוסופיה הפוליטית ובכללו גם את הטקסט על השלום הנצחי. עכשיו,
עוד הערה מקדימה לפני שאני אעבור לדיון הזה, שיהיה יותר ספציפי. כשמסתכלים על האופן שבו קאנט השפיע על הפילוסופיה הפוליטית, נניח בת זמננו, אחד הדברים המפתיעים שמתגלים זה שההישענות על קאנט או על תורת המוסר של קאנט היא מאוד מאוד בולטת. כלומר, הנוכחות של קאנט כפילוסוף של המוסר בתיאוריות פוליטיות מרכזיות בהגות המודרנית היא מאוד מאוד בולטת. אפשר למצוא אותו כמובן אצל רולס ונוזיק ועוד הרבה אנשים אחרים, שאת כל התוכן הנורמטיבי המוסרי של העמדה שלהם הם משליטים לפעמים על העמדה המוסרית שלו, אבל יש כמעט הימנעות מהסתכלות על ההיבט הפוליטי של העמדה של קאנט. עכשיו אני אומר שזה עוד נקודה שמצביעה לאופן שבו הטיפול בשאלה מה זה הפוליטי אצל קאנט הוא דבר שכשלעצמו מקדיש, צריך להקדיש לו איזושהי תשומת לב, איזושהי מחשבה. עכשיו, בעקבות זה חנה ארנדט ועוד אנשים רבים אחרים וטובים טענו אפילו את הטענה יותר מרחיקת לכת שלקאנט אין פילוסופיה פוליטית, זאת אומרת חד משמעית, אין לו את הדבר הזה. אני אומר שאם רוצים בכל זאת לחלץ את התובנות הפוליטיות של קאנט, כמו שתכף נראה, באמת צריך להסתכל על האופן שבו קאנט מדברר את הדברים המרכזיים שהוא חושב בפרויקט הביקורתי שלו במושג התבונה וכולי, אל תוך האופן שבו הוא כותב כמה מהטקסטים האלה. עכשיו, עידו בשבוע שעבר דיבר על המושג של ההיסטוריה, וכשהוא דיבר על המושג של ההיסטוריה הוא ניסה להסביר את ההיגיון של האופן שבו קאנט פונה להיסטוריה. הפנייה להיסטוריה היא נקודה חשובה, או היא למעשה מקיימת איזשהו יחס עמוק אל האופן שבו קאנט מדבר גם על הפוליטי. כלומר, צריך להבחין מאוד מאוד טוב כשקוראים טקסטים של קאנט, הטקסטים הקצרים של קאנט, להבחין בין הממד ההיסטורי, זה שקשור לאופן שבו קאנט מצרף את ההיסטוריה כחלק מהתמונה שלו אל ההשתפרות הכללית לקראת מימושו של איזשהו תכלית של טוב עליון וכל הדברים שעליהם דיבר עידו בפעם שעברה, לבין האופן שבו בטקסט הזה יש את אותו ממד פוליטי שעליו אני מדבר. וכדי להצביע על כך אני אקריא מתוך הטקסט אולי המפורסם ביותר של קאנט מתוך הכתבים הקצרים האלה, זה הטקסט על השאלה מהי נאורות. הטקסט הזה כפי שידוע לכם הוא הפך להיות טקסט קנוני להרבה אנשים שרוצים לנסות להבין את התפיסה שמאפיינת את התודעה המודרנית או את התודעה של הרעיונות המרכזיים של הנאורות. ובטקסט הזה קאנט עושה שני דברים, הוא באמת בראש ובראשונה עושה את התפיסה הזאת לגבי האופן שבו הוא מתרגם לנו אל תוך איזושהי תפיסה של פילוסופיה של היסטוריה, את האופן שבו ההשתפרות האפשרית של המין האנושי לקראת הגעתו לשלמותו עוברת דרך תהליך מאוד מאוד איטי בתוך ההיסטוריה, אבל באותו טקסט הוא גם מצביע על משהו שאותו אני אכנה העניין הפוליטי. אז הטקסט כמובן פותח בתיאור המאוד מאוד ידוע שאני אצטט אותו, שאומר כך: נאורות היא יציאת האדם מחוסר בגרותו שהוא עצמו אשם בו. חוסר בגרות הוא אי יכולתו של האדם להשתמש בשכלו בלי הדרכת הזולת. אשמה בחוסר בגרות קיימת אם סיבתו איננה חוסר שכל אלא חוסר החלטה ואומץ להשתמש בו בלי הדרכת הזולת. אזור אומץ להשתמש בשכלך שלך היא איפה סיסמת הנאורות. עצלנות ופחדנות הן הסיבות לכך שבני אדם כה רבים, זמן רב אחרי שהטבע פטר אותם מהנהגת זרים, מעדיפים בכל זאת להישאר כל חייהם לא בוגרים, ולכך שלאחרים כה קל לשים עצמם אפוטרופוסים עליהם. כל כך נוח להיות לא בוגר, אם יש לי ספר שיש לו שכל בשבילי, מדריך רוחני שיש לו מצפון בשבילי, רופא הקובע בשבילי את הרכב המזון וכו'. למה לי אז לתרוח בעצמי? אין לי צורך לחשוב, די בכך שישלם. אחרים כבר יקבלו על עצמם את העסק המרגיז הזה במקומי. לכך שרוב רובם של בני אדם רואים בצעד אל הבגרות לבד מן הקושי שבו גם סכנה רבה, לכך כבר דואגים הפוטרופוסים הללו, שקיבלו עליהם ברוב טובם את הפיקוח. אחרי שטמטמו קודם את הבהמות הבית שלהם, והשגיחו היטב שהיצורים השקטים הללו
לא יעזו לצעוד אף צעד אחד מחוץ להליכון התינוקות שבו רתמו אותם. הצביעו לפניהם על הסכנה המאיימת עליהם אם ינסו ללכת לבדם, ואולם הסכנה הזאת אינה רבה כל כך, שהרי בעקבות נפילות אחדות ודאי ילמדו לבסוף ללכת, אלא שדוגמה ממין זה מפחידה ומרתיעה אותם מכל ניסיון נוסף. אז הטקסט הזה באמת מצביע על אותה פרוגרמה מאוד מאוד ידועה שקאנט מציע לנו לגבי המהלך ההיסטורי. אנחנו למעשה איזשהו תהליך ארוך שבו האדם מטיל את הקביים, לא זקוק להם יותר, והוא עומד אוטונומי לעצמו וחופשי. אבל הנקודה המרכזית שבה אני צריך לחבר את זה לדיון הפוליטי זה המושג של האפוטרופוסית. כי הנקודה המרכזית שאנחנו נראה, כשאני תכף אצביע על כמה נקודות בפילוסופיה הפוליטית, קאנט, המודל שהוא רוצה לתקוף זה המודל הפוליטי הפטרנליסטי, או המודל הפוליטי שמניח שיש מישהו או משהו שאחראי על האופן שבו אנחנו מנהלים את העניינים שלנו. קאנט קובע באופן חד משמעי שהאופן שבו מתארגנת חברה או קהילה הוא למעשה הסכום של הרצונות הרציונליים של אלה שנמצאים בתוכה, והוא מחפש את המנגנון הטוב ביותר שיכול לעשות את הדבר הזה באופן כזה שיהיה תיאום ביניהם מבלי לפגוע ברעיון המרכזי של מושג האוטונומיות שהוא מצביע עליו. כלומר, המושג שעולה כאן של הרעיון הזה שיש לנו מהלך היסטורי הוא חשוב להיבט של הפילוסופיה של ההיסטוריה ולהתקדמות לקראת מימוש איזושהי תכלית מוסרית וכו', אבל יש לנו בתוך זה גם שההיבט של השינוי שיאפיין את השלב הזה זה יהיה סוג של התארגנות פוליטית מטיפוס אחר. ובהמשך הטקסט, בדיוק הנקודה המרכזית הבאה שתבוא בתוך הטקסט זה ההבחנה בין ההבחנה החשובה שקאנט עושה בטקסט הזה, איך יעשה השינוי, והוא יעשה על ידי דבר שאפשר להגדיר אותו בראש ובראשונה כפוליטי, אפשרותו של מרחב של תבונה פומבית שבה בני אדם יוכלו לעלות, אם תרצו, את ההשגות שלהם והתווכחו שם וישפרו על ידי הוויכוח המתמיד הזה שהוא רוצה לאפשר באמצעות ההבחנה הזאת בין שימוש בשכל הפרטי לבין שימוש השכל הפומבי. הוא רוצה לאפשר באמצעות זה איזשהו דיון שבו ההכרעות לגבי הגוף הפוליטי הזה נעשות על ידי אלה שמשתתפים בגוף הפוליטי הזה. אז פה אתם רואים כבר בטקסט הזה, בטקסט הזה שכרגע הקראתי ממנו, יש פה את השילוב הזה שבין העניין הזה שקאנט מדבר מצד אחד על הפרוגרמה ההיסטורי-פילוסופית, ומצד שני הוא כבר מכניס אל שם את הרעיון המרכזי של האופן שבו ניהול החיים שלנו הפך להיות משהו שהוא תיאום או פעילות שקשורה ברצונות ובתיאום שבין הרצונות ההדדים האלה באיזשהו מרחב ציבורי. אז את הטקסט הזה, כמו שאמרתי, קאנט כותב בעיקר כדי לאפשר את פה בעיקר מה שחשוב לו זה להרגיע את השלטון או להרגיע את אלה שאחראים כרגע בתקופה שבה חי קאנט לזה שהוא מסכים איתם שאם אני כומר אז עשו לי ככומר לנסות לשכנע אנשים כביותי כומר לשכנע אנשים להמיר את דתם, אבל מותר לי בשימוש הציבורי בתבונה לבוא ולטעון טענות על כך שאני חושב שההתנהלות היום של מוסד הכמורה היא בעייתית ולהעלות את זה באיזשהו מרחב ציבורי שמתוכו אנחנו נוכל לשנות את המהלך הזה, ואת זה הוא קושר כחלק מהפרוגרמה הזאת שמאפשרת את ההתקדמות הזאת של הנאורות. אז הרמז הראשון הזה שמופיע בטקסט הזה נעשה הרבה יותר מפורט כאשר קאנט עובר לטקסט טיפה יותר מאוחר שהוא כותב, וזה הטקסט על ושאליו אני רוצה להקדיש קצת יותר זמן כי בו מגולמת כבר האופציה הפוליטית שקאנט רוצה להציע לנו, והטקסט הזה בדבר האמירה המקובלת ייתכן שהדברים נכונים להלכה אך לא למעשה. את הטקסט הזה הוא כותב ב-1793, הרבה יותר מאוחר מהטקסט הזה, והטקסט הזה מחולק לשלושה חלקים. החלק הראשון שלו הוא החלק שבו הוא מתווכח עם הטענה שכבר עלתה כשדיברנו על תורת המוסר של קאנט, האם התורה של מוסר של קאנט היא ריקה והיא רק תיאוריה ריקה או פורמלית שאין לה שום אפליקביליות. הוא מתווכח שם עם אדון גרבה על האופן שבו הוא מנסה להציג את התיאוריה שלו ככן בעלת
אופי שבו בני אדם מעשיים או אמפירים יכולים לראות בה איזשהו תוכן. אני לא אכנס לטיעון הזה, כי זה טיעון שיקח אותנו לכיוון הזה של העניין של התורה המוסרית של קאנט, אבל אני כן רוצה לעבור לחלק, החלק השני עוסק בשאלה על היחס בין התיאוריה למעשה, למעשה במשפט המדיני. ושם בעשרה עמודים יש לנו למעשה את הפרוגרמה הפוליטית, איך קאנט מבין מה זה מדינה. מה זה הרעיון הזה שקהילה של אנשים שמתאגדים יחד, מה העקרונות שלה ולאן היא הולכת. ואז החלק השלישי והאחרון, אולי החלק החשוב גם לדיוננו, זה האופן שבו קאנט בחלק השלישי עובר למה שכולם מסכימים הוא הייחוד של הפילוסופיה הפוליטית שלו, או למעשה אחת התרומות המשמעותיות שלה, זה המעבר לדיון בשאלה של יחסים בינלאומיים, כלומר היחס בין מדינות. העובדה האם אפשר להגיע בסופו של דבר לסוג של מדינה עולמית, או איזה סוג של פדרציה בין מדינות. רוב האנשים שכותבים על הפילוסופיה הפוליטית של קאנט נוטים להסכים ששם יש לה תרומה משמעותית מאוד, וזה החלק שאני אדגים אותו גם בטקסט הזה, על ידי האופן שבו קאנט חושב איך זה אפשרי בכלל, ובעיקר על ידי מעבר הדיון הזה בשלום הנצחי. אז אוקיי, אז מהם העקרונות הבסיסיים, אחרי שעשינו את ההקדמה הזאת, מהם העקרונות הבסיסיים של האופן שבו קאנט מבין את התיאוריה או מהי מדינה, או התיאוריה המדינית שלו, או התיאוריה הפוליטית שלו, כפי שעולה מהטקסט הזה. קאנט מתחיל מאוד פשוט ואומר את הדבר הבא. אני אגדיר מה זה מונח, או את הביטוי, מה זה זכות. ובאמצעות הביטוי הזה, מה זה זכות, אני אנסה להראות איך אנחנו בונים את המנגנון של יוצר או מאפשר עקיפה של הזכויות הזאת. אבל ההנחה הבסיסית שלו שיש קודם כל מושג כזה שהוא זכות. עכשיו מהי זכות? המונח הכללי, אני קורא וההגדרה, המונח הכללי של זכות נובע כולו מתוך מושג החופש ביחסים החיצוניים ההדדית של האנשים, והוא כלל אינו שייך למטרה שבה כל האנשים מחזיקים את דרך הטבע ולהוראת האמצעים כיצד להשיג מטרה זו. הזכות, הנה עכשיו, הזכות היא הגבלת החופש של כל אדם לתנאי התאמתו עם החופש של האחר, אם חופש זה אפשרי לפי החוקים הכללית, החוקים הכלליים. והזכות הציבורית היא המכלול של החוקים החיצוניים המאפשרים התאמה מתמשכת מסוג זה. ואני חוזר, מה זה זכות, או כמו שאמרתי, תבינו את זה כחוק או משפט, היא הגבלת החופש של כל אדם לתנאי התאמתו עם החופש של האחר, אם חופש זה אפשרי לפי החוקים הכלליים. והזכות הציבורית היא המכלול של החוקים החיצוניים המאפשרים התאמה מתמשכת מסוג זה. הזכות זה האופן שבו אני מגביל את החופש שלי, אבל האופן שבו אני מגביל אותו חייב להיות בהתאמה עם החופש של האנשים האחרים. עכשיו השאלה היא, איזה מסגרת אפשר למצוא שתתאים מערכת חוקים שאותה הוא קורא הזכות הציבורית, או הוא יקרא לזה עוד מעט גם חוזה, שתתאים את כל המערך הזה של הזכויות הכביכול מתנגשות האלה, שתעשה את ההגבלה ההדדית הזאת ותיצר מערכת שתוכל ליצור את הקבוצה הזאת שהיא אותה קהילה. ואז אומר קאנט, אחרי שהוא הגדיר את המושג הזה של זכות, הוא מנסה לבנות את העקרונות הבסיסיים שלפיו אנחנו אומרים למי יש את הזכות הזאת ואיך הם יכולים לעשות את ההתאמה הזאת ביניהם. וקאנט קובע שלושה תנאים שמגדירים את המצב האזרחי שמתוכו הוא ירצה להוליד את המצב הפוליטי. והשלושה תנאים האלה הם אלו. כל החופש של כל חבר בהתאגדות כאדם, כלומר התנאי של חופש, לכל אדם יש את התכונה הזאת שהוא חופשי, השוויון של כל החברים בהתאגדות כנתינים, והעצמאות של כל חבר בקהילה כאזרח. מה זה התנאי הראשון? עכשיו שמהם אמורים, אלה אמורים להיות סוג של תנאים אפריוריים שבאמצעותם אנחנו נבחן האם המערכת של החוקים של ההגבלות ההדדיות יעמדו בכלל שבו
ניצור מערכת של חוק או מערכת של הגבלות הדדיות שתהיה מערכת צודקת. זה האופן שבו קאנט חותר עכשיו להראות לנו את הדבר הזה. אז החופש, אז נתחיל עם התנאי הראשון. החופש של כל אחד במערכת הזאת מוגדר על ידי קאנט כאי יכולת של אנשים אחרים לקפות עליי את האופן שבו אני רוצה לנהל את חיי. כלומר, יש לכל אחד מאיתנו את החופש לנהל את חייו ולהשיג את עושרו בדרך שהוא מוצא לנכון, כל זמן שזה לא פוגע או מגביל את היכולת של האחרים להשיג את הדבר שהם רוצים להשיג. זה ההגדרה הזאת של חופש. כלומר, אין לנו פה איזושהי הגדרה חיובית של חופש, יש לנו הגדרה שלילית של חופש. כלומר, החופש מוגדר פה בעיקרון כהימנעות של אנשים אחרים להגביל אותי להשיג את מה שהייתי רוצה להשיג. זה העיקרון הראשון. עכשיו, מהו עקרון השוויון? עקרון השוויון, שכפי שמנסח אותו כאן, זה כל חבר בקהילה הזאת, יש לו זכות לכפות על אחר את הרצונות שלו. וזה אומר שמה שמחזיק אותנו ביחד, השוויון, הוא היכולת של הכפייה ההדדית שיש לנו, אחד על השני. והיכולת הכפייה ההדדית הזאת היא זאת שמאפשרת למעשה את המהלך הזה שבו אני באמצעות זה שכופה על מישהו אחר והוא כופה עליי, אז אנחנו למעשה במובן מסוים מנטרלים את יכולת הכפייה ההדדית שלנו ולמעשה מעבירים, אם תרצו בכך, את היכולת לכפייה בסופו של דבר אל מישהו שהוא אמור להיות זה שיהיה זה שיהיה לו את הכוח לכפות את זה עלינו. כלומר, אנחנו מעבירים את היכולת הכפייה ההדדית למישהו שמכיוון שאנחנו לא יכולים אחד לקפות על השני, אנחנו מנוטרלים ביכולת הזאת, אנחנו מעבירים לאחד היחידי שהוא זה שהוא בעל הכוח, להיות זה שאנחנו ממנים אותו במובנים מסוימים, להיות זה שמנהל את הפעילות הזאת של הכפייה ההדדית. ולכן השוויון הזה הוא זה שמאפשר לנו לומר שיש בינינו יכולת לניטרול הדדי של היכולת בינינו להגיע למצב הזה של התאגדות ביחד. עכשיו, הנקודה הזאת היא נקודה חשובה כי היא מאפשרת לנו להבין באיזה מובן קאנט, באופן שבו הוא מתאר כאן את הרעיון הזה של השוויון, נבדל מהרעיון הבסיסי נניח של הופס ואחרים. כלומר, מה שחשוב כאן, גם אצל הופס יש לנו את הרעיון הזה שבו אנחנו קבוצה של אנשים שהם שווים, אבל במה אנחנו שווים? אנחנו שווים ביכולת לפגוע אחד בשני, והדחף הזה לשימור עצמי מוביל אותנו לאיזושהי מסקנה שלמעשה עדיף לנו או נכון לנו יותר להעביר את הכוח הזה למישהו שבאמצעות העברתנו, העברת הכוח הזה לאותו אחד, אנחנו מנטרלים את הכוח לפגוע באחד בשני וממנים מישהו שיש לו את הכוח שהוא עובר אליו. עכשיו, איפה תמון פה ההבדל בהיגיון שמציע לנו כאן לבין ההיגיון האופסיאני המאוד מפורסם של החוזה החברתי? כלומר, האם לקאנט יש מצב מסוים של מצב טבע, שבו יש מצב טבע שבו יש איזה מלחמת הכל בכל, ומתוך מצב הזה של הטבע של מלחמת הכל וכל אנחנו מבינים את הרעיון הבסיסי הזה של אנחנו ממנים מישהו שהוא למעשה מנטרל את היכולת שלנו לפגוע אחד בשני ולכן אנחנו מוסרים לו את היכולת לפגיעה. האם זה הרעיון שמופיע כאן אצל קאנט? אני חושב שהנקודה המרכזית היא שזה לא מה כותב לנו קאנט, וזה לא הרעיון המרכזי של קאנט, אלא מה שיש לנו כאן זה שאנחנו מחפשים, אנחנו חופשיים.
זאת אומרת, כל היחידים בהתאגדות הזאת הם חופשיים, ובהיותם חופשיים הם מוכנים לקבל את ההבנה שהם רוצים להציב לעצמם מגבלות כיצורים חופשיים, ואת המגבלה הזאת הם קוראים לה אותו דבר שקראנו לו זכות או חוק, והחוק למעשה הוא הצורה היחידה שמגבילה אותם. אני חוזר, כלומר, אנחנו לא מוסרים כוח למישהו אחר, אלא אנחנו מחפשים מערכת שלמעשה תיצור את ההגבלה ההדדית בינינו. כלומר, מערכת שתאפשר את החיים המשותפים שלנו מתוך ההנחה הבסיסית שאנחנו מבינים שאנחנו לא לבד ושיש אחרים. ועכשיו אפשר לעשות את זה בשני דרכים. אפשר לעשות את זה בדרך שבה אני מבין שהדבר הראשון שאני רואה כשאני רואה מישהו אחר, אני רואה יצור שבדרך כלל מונע על ידי רצון לשימור עצמי ורוצה לתקוף אותי. ואני מבין שלא לעולם חוסן, ואני מבין שכדאי לי משיקול כזה ואחר, כי גם אני יכול להיות פגיע בעתיד, להעביר את זה למישהו אחר. הדבר הבסיסי שאומר לנו כאן קאנט, שזה לא העיקרון שמניח אותנו. אין פה עניין של שיקול דעת רציונלי תועלתי שמניח אותנו, אלא יש אנשים, וזו נקודה שהיא גם נקודה מרכזית, יש בני אדם, בעלי חופש, שיש להם כבר את המושג של חובה, זו נקודה שהיא מאוד חשובה. הם כבר מכירים את האופן שבו בהיותם יצורים מוסריים, בעלי יכולת לחוקק לעצמם, את המושג של ההגבלה יש להם. את המושג הזה של החובה יש להם. וקאנט אומר במקומות מסוימים, שכשאנחנו עוברים לדיון הזה של החובות, מה שקראתי, או החובות החיצוניות, או החופש החיצוני, אנחנו מפליאים את אותו היגיון. ומה שאנחנו מחפשים עכשיו, רק שתהיה מערכת פומבית של ההגבלה ההדדית הזאת. המערכת היא לא פנימית, אלא אני מכיר בעובדה שיש אחרים, ובהיות אחרים שם, אני מחפש מערכת חוקים שתהיה תבונית, שתאפשר את ההגבלה ההדדית הזאת. כלומר, אנחנו מציבים על עצמנו משהו, בהיותנו יצורים רציונליים ותבוניים, שמבינים את העובדה שאני לא יכול לקבל הכל, והוא לא יכול לקבל הכל, במישור הזה החיצוני, ולכן אנחנו עושים את הפעולות האלה של ההגבלה ההדדית. אז קאנט, בנקודה הזאת, למעשה, משתמש ברעיון, של התפיסה האופסיאנית, אבל מחפש את ההיגיון הפנימי שלה לא באמצעות הרעיון הזה של תועלת או של פחד, אלא בעיקרון שאנחנו מפעילים משהו שאנחנו מכירים כאיזושהי חובה מוסרית שיש לנו. אז השאלה הגדולה אומרת, השאלה הגדולה שגם קאנט מתמודד איתה, אז למה באמת צריך מישהו שהוא יהיה ביטוי של שלטון? כי אם אנחנו יצורים כאלה שיודעים לעשות את ההגבלה הזאת, למה היא לא תעשה באופן וולונטרי? למה היכולת הזאת היא להגבלות הדדיות, אם אנחנו יצורים רציונליים ותבונים ומכירים את המושג הזה של ההגבלה, למה שלא נכונן מערכת כזאת באופן שלא יהיה איזה צד שיעקוף אותה עלינו? אז פה יש כמה פרשנויות שאפשר להצביע עליהן, אבל אני חושב שהפרשנות העיקרית שנותנים זה הרעיון הזה שהמרכזיות של מושג הקניין. כלומר, מה שקאנט חושב, שלמושג הקניין הוא חלק מהרעיון של היכולת של מישהו אחר להגביל אותי, זה להגיד, אני רוצה את זה, ואני רוצה שיהיה לי את החופש או את הזכות, מה שהוא קרא, להגיד שזה יכול להיות עכשיו בבעלותי. עכשיו, קאנט טוען שאנחנו לא בנויים ככה שאנחנו נגיד, אני רוצה את זה, הוא רוצה את זה ואנחנו נסתדר. כלומר, אם תרצו, יש משאבים מוגבלים במובן מסוים, והיותם של המשאבים מוגבלים גורם לכך שבדרך כלל אנחנו נרצה יותר ממה שאנחנו נרצה הרבה יותר תמיד באיזשהו אופן, והאופן היחידי שאנחנו יכולים להגביל את זה זה על ידי הצוותו של מישהו שיגיד לנו שהדבר הזה מוגבל, אתה לא יכול לקחת כמה שאתה רוצה. כלומר, יש פה איזה הכנסתו של שיקול דעת שקשור לעובדה שבני אדם ירצו במובן מסוים יותר, וכדי להגן על האפשרות שלי להגיד זה שלי כי יש לי את הזכות הבלתי מוגבלת כיצור חופשי לקחת את זה, אז אני צריך, יגיד קאנט, איזשהו סוג של מגבלה חיצונית על הפעולה הזאת. כלומר, אחד הדברים שקאנט מציע זה למעשה שהמוטיבציה המרכזית, שלמעשה הוא לא הציג אותה בהתחלה כמוטיבציה ברורה שיש לנו, כמו במקרה של אופס, אנחנו יצורים כאלה, יש לנו איזו תשוקה או רצון או דחף לשימור עצמי, ואנחנו מבינים שאנחנו כל הזמן חיים בסוג מסוים של פחד או רצון לשרוד, ואנחנו מגיעים להסכמה שיש לנו שיטה טובה יותר לעשות את זה. ברגע שקאנט לא הניח את ההנחה הזאת, הוא צריך להסביר באופן אחר
את הדבר הזה, והוא עושה את זה סביב המושג הזה של הקניין. אני רוצה לעבור בקצרה לדבר האחרון, ומה שקראתי המושג הזה של העצמאות של כל חבר בקהילה. אחרי שאמרתי מה ההיגיון בכלל שאנחנו צריכים לחוקק חוקים ואנחנו לא יכולים לעשות את זה על ידי איזשהו סוג מסוים של תיאום של יצורים רציונליים, אז כמובן עולה השאלה מי מחוקק את החוקים האלה, מי יעשה את המערכת החוקית הזאת שיחוקק את החוקים האלה בינינו. וכאן נכנס המושג הזה של העצמאות, והוא הרעיון הזה מי יהיה שותף בחקיקה. עכשיו לכאן קאנט אומר שאלה ששותפים לא כל אלה שיכולים כאזרחים לתבוע את התביעה שלהם לזכויות יכולים להיות גם אלה שמחוקקים. כלומר הוא יוצר איזושהי קבוצה יותר קטנה של אלה שמחוקקים. אתן לכם רק אחד ככה שהוא מאוד תמיד מביאים אותו כאיזה משהו שמעיד משהו על עוד תקופה שקאנט חי בה. אז הוא אומר בעל זכות ההצבעה במערכת החקיקה הזאת נקרא אזרח, כלומר אזרח המדינה ולא אזרח העיר. האיכות היחידה הנדרשת לכך מלבד האיכות הטבעית שלא יהיה זה ילד או אישה היא שהוא אדון לעצמו, כלומר שיהיה בעל רכוש כלשהו. רכוש יכול להיות גם אומנות מקצוע, אומנות יפה או ידיעות שמפרנס אותו, כלומר שכאשר הוא נדרש לרכוש מאחרים למחייתו הוא יעשה זאת על ידי מכירת משהו משלו ולא מתוך הרשאה וכו'. כלומר קאנט מניח שיש פה אנשים שהם במובן מסוים מספיקים לעצמם שיכולים להיות אלו שאותם אני מעמיד לאלה שבונים את המסגרת את המסגרת שבאמצעותה אנחנו מחוקקים את החוקים האלה של ההגבלה ההדדית. מכיוון שאני רואה שזמני מתקצר, אז אני רק רוצה להגיד עוד נקודה אחת לגבי העניין הזה, ש אז אחרי שכוננו את המערכת הזאת מתוך ההנחה הזאת שאנחנו יצורים חופשיים, אז המערכת הזאת שכוננו היא המערכת שקאנט מציע מודל מאוד מסוים רפובליקני שבאמצעותו הוא מנסה להציע איזה סוג של שלטון יהיה שם. הטענה הבאה שעולה והיא שקאנט לא מאפשר, וזה הנקודה שאני מציע גם לזה, קאנט לא מאפשר אחרי שהתכוננה המערכת הזאת, המערכת הזאת של החוקים של ההגבלה ההדדית, שהיא זאת שמאפשרת את קיומה של הקהילה הפוליטית הזאת, הוא לא מאפשר בשום פנים סוג של אי-ציות, נקרא לזה כך. הוא לא מאפשר שום מצב שבו אנחנו יכולים להתנגד או להפיל את השלטון שקבענו. מה שזה לא יהיה. כלומר, כל אפשרות של מרד היא בלתי אפשרית לפי קאנט. היא פשוט, הוא דוחה אותה באיזשהו אופן גורף, והרבה מהדיונים על הפילוסופיה הפוליטית של קאנט, הרבה פעמים מצביעים על האופן שבו קאנט כל כך קיצוני, באופן שבו הוא אומר שאין שום יוצא דופן לאפשרות הזה, אין שום אפשרות להעלות על הדעת את העובדה שאנחנו נפרק את זה. עכשיו, מה שמפתיע כאן, זה לאור העובדה שקאנט הסביר לנו את המנגנון שבאמצעותו אנחנו מכוננים את אותה מערכת פוליטית, האופן שבו הוא מציב עליה כאלה מין התניות כל כך ברורות וחדות שאי אפשר בשום מצב להפר אותה, נשמע קצת מפתיע. עכשיו השאלה היא מה עמד מאחורי הדבר הזה. עכשיו בדרך כלל נוטים לאיזושהי הבנה קצת פשטנית של האופן שבו קאנט מבין את הרעיון הזה, כי אם אומרים האם זה אומר שקאנט היה מאפשר מדינה טוטליטרית, נניח הקמנו את זה, עכשיו לפי כאן זה פשוט יהיה אבסורד שמדינה טוטליטרית תקום, כי ההנחה הבסיסית שלנו שזו מדינה שראינו שההנחה הבסיסית היא שיש בו יצורים חופשיים, היא צריכה להגן ולהגן את החופש שלהם, ולכן השלטון לא יכולה להיות מערכת חוקים כאלה שההגבלה הדתית תבטל את החופש של מישהו מהם, זה פשוט לא הגיוני. עכשיו הנקודה השנייה שמעלים בדרך כלל היא האם קאנט התכוון גם שאין אפשרות לאי ציות אזרחי, כלומר יש את הרעיון הזה של אי ציות שנובע ממצפון, האם לזה הוא התכוון כשהוא אמר שאין אפשרות. עכשיו גם זה כמובן זה לא הרעיון שלו, הוא לא חושב שאי ציות שנובע מאיזשהו דחף מוסרי, פה אפשר להביא את העניין של הדחף המוסרי, ברור שיהיה בו איזושהי ראשוניות על האופן שבו
בני אדם יכולים לגרום לעצם לסרב לעשות איזושהי פעולה שהם חושבים שנוגדת לתפיסה המוסרית הבסיסית שלהם. לדבר הזה, לשלטון או למערכת הפוליטית, אין נגיעה לפי האופן שבו קאנט מסביר את הרעיון הזה. הדבר היחידי שצריך להבין אותו זה את האופן שבו קאנט מתנגד רק לדבר אחד, לשינוי על ידי מהפכה. זה הדבר המרכזי שקאנט מבטא ברעיון הזה, שהוא לא מוכן שיהיה אקט של מרד. כי מבחינתו הדבר המרכזי הוא שכמו שראינו, אם היינו קוראים יותר את הטקסט הזה על הנאורות, היינו רואים שקאנט למעשה מדבר על שינוי הדרגתי. שינוי הדרגתי ועם נסיגות כל הזמן. וכל המערכת הזאת של הפילוסופיה של ההיסטוריה מנסה להסביר לנו את האופן שבו השינוי הזה הולך ומתפתח לקראת הדבר הזה. ולכן המושג הזה של המדינה הוא חלק מהמערך הזה, וההגעה לסוג הזה של שלטון, נניח רפובליקאי כמו שהוא מציע שם, או שלטון שבו יש איזשהו מערך שבין אנחנו לבין נציגים שמבטאים את רצוננו ומקיימים איזה מערכת של מערכת פוליטית עם מוסדות פוליטיים, היא חלק מההתקדמות הזאת, ומבחינתו הוא תופס אותה כבר כשינוי עצום של התקדמות התבונה לעומת תפיסות דספוטיות קודמות ואחר כך שלטון של מלך, או תפיסה שיש את הסמכות של את הסמכות הפוליטית בשם האל. כל הדברים האלה מבחינתו הם כבר איזו התקדמות ארוכה מאוד, ולכן הוא מציב את התנאי הזה עם העניין הרפובליקה, עם העניין הזה של אי ציות. אבל פשוט היה חשוב לי להזכיר שזו נקודה ששוב ושוב חוזרים עליה, וצריך להבין את האופן שבו היא קצת מטעה כשמבינים אותה כך. אז עכשיו בדקות שאני שואל, אני בכל זאת, כמו שדרור הציג את זה, אני רוצה לעבור לדיון הזה בשלום הנצחי. עכשיו אחד הדברים המעניינים, אחרי שהוא בונה את המסגרת הזאת של מה שהוא קורא קהילה פוליטית עם האילוצים שלה למושג של חופש ושוויון והאופן שבו מערכת הייצוג הפוליטי שלנו בנויה וכו', מתברר שקאנט חושב שזה רק תנאי ראשוני כדי להגיע למשהו מטיפוס שבו יש משהו שחורג מעבר לקיום של מדינות. כלומר, יש משהו בהיגיון הראשוני שהתחלתי ממנו שאומר שמה זה זכות? זכות זה הגבלה של חופש. אז אם זה זכות היא הגבלה של חופש, אז היא לא אמורה להיות לוקלית למקום מסוים. יכול להיות שכולנו נתכנס, בני האדם באשר הם, נצביע על המערכת החוקית האולטימטיבית הזאת של ההגבלות ההדדיות ונקים מדינה אחת. זה לא, אין פה איזה היגיון שלא מאפשר את זה. כלומר, אין איזה היגיון פנימי במערכת הזאת של מה זה זכות, מה שקראנו חירות שלילית, או המושג הזה שקאנט קורא תפיסה של חופש שלילי, שזה אומר רק ההגבלה ההדדית הזאת, היא לא בלתי אפשרית, אפשר לקיים אותה. אבל קאנט, בדיוק בגלל השיקול הזה של ההיסטורי, חושב שכדי שנוכל להגיע לדבר כזה או משהו מטיפוס מסוים כזה, התנאי הראשון קודם כל שנבנה מדינות צודקות. כשנבנה מדינות צודקות, וזה אחד התנאים לאפשרות של שלום נצחי, לפי איך שהוא אומר, אז יהיה לנו את אם תרצו את הגופים האפשריים שהם כולם מתנהלים לפי העיקרון הזה של מדינה צודקת או קהילה פוליטית כמו שקאנט רואה אותם, וביניהם אפשר יהיה לחשוב על איזשהו סידור שיאפשר את המצב הזה של השלום הנצחי. עכשיו, אז אני אומר שאפשר לראות את האופן שבו קאנט מפתח את התיאוריה הפוליטית שלו כמכוונת מלכתחילה לסוג של העמדה הזאת שבו קאנט חושב על התפיסה הזאת של השלום הנצחי הזה. עכשיו, מה זה הרעיון הזה עם השלום הנצחי? אני בזמן הקצר שנותר לי אני אנסה להצביע אותו. קאנט כותב את הטקסט הזה על השלום הנצחי, כמו שאמרתי לכם, כבר בטקסט הזה על היחס בין תיאוריה ומעשה, הוא פורס כבר את ההיגיון הזה כשהוא מתווכח עם מנדלסון, האם ייתכן מצב, הוא שואל את זה מאוד יפה, שכל בני אדם יאהבו אחד את השני. מנדלסון אומר שלא, הוא מתווכח איתו, הוא אומר שהוא חושב שיש התקדמות לקראת זה. ואז הוא יושב וכותב את הטקסט היותר מפורסם, זה הטקסט הזה של הטקסט הידוע על השלום הנצחי. עכשיו, מה שמפתיע בטקסט על השלום הנצחי, אני רוצה לעבור למישור הפוליטי המאוד קונקרטי שם. רוב האנשים שחושבים על מצב של שלום
חושבים על מצב של שלום רק כמצב של היעדר מלחמה. מה זה אומר? זה אומר שגם אם אני כרגע לא במצב של מלחמה עם משהו, עם מישהו, אני כרגע מתכונן לעימות הבא במובן מסוים. כלומר, כל התפיסה הבסיסית שלי מניחה מלכתחילה שמה שהולך לקרוא או מה שיהיה זה שבמוקדם או במאוחר אנחנו נגיע למצב שבו אנחנו נמצא את עצמנו שוב פעם במלחמה. המלחמה היא מצב היא מצב למעשה באופן מובלע תמיד שם, רק אנחנו בתקופות מסוימות שיש היעדר של מלחמה. מה שקאנט מנסה להציע זה טענה הרבה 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 יותר רדיקלית, שאפשר להגיע למצב שבו יש שלום במובן הזה שהוא לא רק מצב של היעדר מלחמה. כלומר, אפשר להגיע לאיזה מין מערכת תבונית שבה מערכת האינטרסים תהיה כזאת שמה שיניע אותה זה דחף לשיתוף פעולה מתמיד ולשיפור מתמיד, ולא רק התכוננות לקראת הדבר הבא. גם את התקופות השלום, התקופות השלום שלי, הם יהיו למעשה רק סוג של פסק זמן שבו אני אתכונן לדבר הבא. ומה שעושה קאנט בשלום הנצחי, הוא מנסח למעשה את מערכת הכללים שתאפשר את ההיגיון הזה שאומר, את ההיגיון הזה שאומר, אני לא רוצה להציע לכם איזשהו סוג של הסכם שלום כאיום מתמיד בין אנשים, סוג מסוים כזה של מלחמה קרה או איזה איום מתמיד, ותהיו, רק תשפרו את היכולת שלכם להיות חזקים כל הזמן כדי שתנסו, תנצחו בקונפליקט הבא, אלא אני רוצה לנטרל אותו. וכדי לנטרל אותו הוא מציע איזושהי מסגרת, והמסגרת הראשונה, המסגרת הזאת היא מורכבת ממספר עקרונות שאמורים בדיוק לעשות את הדבר הזה. אני אקרא לכם רק את העיקרון הראשון, שהוא למעשה לפי דעתי הגרעין של מה שאמרתי ברעיון הזה, שמה היחס של קאנט ליחס הזה בין מלחמה לשלום. והוא אומר ככה: כשניסוח הסכם שלום תומן בחובו את המצע למלחמה עתידית, הוא לא יוכל להיחשב להסכם שלום. זה הרעיון הבסיסי שלו. כלומר, שהוא אומר שום הסכם שלום לא יהיה ראוי לשם הזה אם נערך תוך כדי הכנתם הסמויה של האמצעים למלחמה העתידית, שכאן אז אינו אלא הפסקת אש, דחייה של מצב האיבה, ולא שלום שמשמעותו קץ העוינות. לכן יהיה זה כמעט מיותר לצרף לו את המילה נצח וכו'. עכשיו, אני יכול לקרוא לכם גם את הסעיפים, השישה סעיפים, על הרעיון הזה שאתה לא יכול לכבוש מדינה אחרת, על הרעיון הזה שכבר שאמרתי, מושג מאוד חשוב, אסור שיווצר חוב לאומי, והוא מסביר למה לא, למה חוב לאומי בדרך כלל נוצר רק כתוצאה מהרצון להתחמש כדי להיווצר, כדי ליצור את המוכנות לקונפליקט הבא. ואז הוא אמר, אם אני אסור על אפשרות של היווצרותו של חוב לאומי, אני יאסור את המוטיבציה הבסיסית שחוב לאומי נוצר בה כדי ליצור את כלי הנשק כדי להימנע מהמלחמה הבאה. והוא ככה מפרט את הכללים האלה שבאמצעותם הוא רוצה לבנות, כמו שאמרתי, איזשהו מערך שבסופו של דבר כשחושבים עליו, אז זה למעשה ברמה של יחס בין מדינות, את אותה מערכת שניסינו לבנות בין פרטים. אותה מערכת של הגבלה הדדית שיכולה ליצור מצב שבו יש לנו מדינה שמושתתת על הסכמות בינינו, ולא על פחד מתמיד שקשור לאיזשהו סוג מסוים של שימור תועלת שלי כי אני רוצה, אני יודע, לשמר את עצמי ולחיות יותר או משהו מהסוג הזה. את אותו דבר הוא מנסה לתרגם למושג של שלום נצחי, ולנסות להצביע באמצעות המערכת הזאת של הכללים האלה איך זה ייבנה. עכשיו, אני לא במסגרת הזאת, לא רוצה להיכנס לוויכוח. יש טענה שכאן שינה את עמדתו, הייתה לו תקופה שהוא חשב על מדינה פדרטיבית, ויש לו תקופה שהוא חשב רק the league of nations, סוג של משהו דומה למה שיש לנו היום, סוג מסוים של האומות המאוחדות כאלה, שיש איזה ארגון, מוסד, שאמור לנהל את היחסים בין המדינות, אבל אין למעשה איזה מדינה פדרטיבית. עכשיו, הוא שינה את העמדה שלו לכאן ולכאן לגבי הדבר הזה, והוא פחות מרכזי, אבל אני רוצה רק לעבור
לעוד נקודה אחת שאני חושב שהיא חשובה, והיא עולה מהאופן שבו קאנט מבקר באחד הנספחים בטקסט הזה את התפיסות הקולוניאליסטיות. אני רוצה להגיד שקאנט, אחד הדברים המעניינים שבו הוא עושה באחד הנספחים לשלום הנצחי, הוא מתרגם את הרעיון הזה של ההגבלה ההדדית למשהו במונחים של יחסים בינלאומיים לאופן הבא. הוא אומר, תראו, מה שעשו אירופה במשך שנים רבות לכל קרקע שהם מצאו כקרקע חופשית להם, היה אקט למעשה, הוא מדבר באופן מאוד חריף כנגד האופן שבו הם לא הכירו בזכות של האנשים האחרים האלה לחיות את החיים שלהם באופן שבו הם רוצים. כלומר, משהו מתרגם כמעט אחד לאחד את המושגים האלה שהראיתי לכם במושג הזה של איך מתכוננת אותה קהילה פוליטית, הוא מתרגם את זה גם לאופן שבו האם כשהגיעו אותם נושאים ראשונים למקומות האלה, הם הביאו איתם ישירות את התרבות הזאת שלהם וכפו אותה עליהם. והוא מדבר פה באופנים מאוד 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 חריפים על האופן שבו הוא רואה את הפרקטיקה הזאת, שבה האופן היחידי שבו התנהלו חלק מהמדינות האלה הייתה באיזשהו סוג מסוים של עקיפת המנגנון שלהם על המנגנונים האלה שהם מצאו שם, במקום לנסות להגיע איתם לסוג כזה של דבר שהוא מנסה להציע בטקסט הזה. כלומר, הרעיון המרכזי של השלום הנצחי הוא הרעיון שלמעשה קאנט חושב במונחים, עכשיו אנחנו נחזיר את כל ההקשר הזה של קאנט הפילוסוף של התבונה בהקשר הזה, שבו הוא כן חושב שיכולה להיות הרחבה מתמדת של העקרונות הבסיסיים של העמדה שלו למשהו שהוא אוניברסלי לגמרי. כלומר, מה שאני מוצא בטקסטים האלה, שהם לא נכתבו מנקודת המבט השיטתית, אלא מנקודת מבט פוליטית, כשהוא חושב על היכולת של להרחיב את העקרונות הבסיסיים האלה של התבונה, אז הוא מנסה ליצור מערכת שבה אין איזשהו מעמד היררכי מסוים, שבדרך כלל מאשימים חלק מהתפיסות האלה שהוא מציע, שבו הוא אומר, אנחנו באים עם הרעיונות הבסיסיים האלה של נאורות, תבונה, שכל וכו', וכופים אותם באיזשהו אופן על צורות חיים אחרות. מה שהוא מנסה זה להצביע על ההיגיון הבסיסי של האופן שבו אפשר ליצור מערכים של שיתופי פעולה, או אם נרצה סוג מסוים של קהילה שבה אין בה את האקט הקופה הזה. כלומר, מה שהוא מנסה באמת, בחלק גדול מהטקסטים האלה, הוא מנסה לקחת את את העיקרון הבסיסי הזה של חופש, העיקרון הזה שאנחנו יצורים תבוניים, והוא רוצה לתרגם אותו לאיזשהו אופן שבו ניתנת או יש אפשרות למערכת שבה האופן שבו אנחנו שמים עלינו את צורת את הצורה שבה אנחנו מנהלים את החיים המשותפים שלנו, את החיים הפוליטיים שלנו, יעלם ממנה המרכיב הזה של עדנות במובן מסוים. כלומר, כי בכל מערכת שלא נציע שיש בה מערכת פוליטית, אם זה ריבון, אנחנו מוסרים לו את זה בגלל שאנחנו חושבים שכדאי לנו. אבל נשאר העיקרון הזה של האדנות, נשאר העיקרון שבו מישהו קובע עבורנו, מישהו מנהל עבורנו, מישהו שאליו אנחנו חווים את זה. המושג הבסיסי שהוא מנסה לתרגם אותו גם במונחים פוליטיים של קהילות פוליטיות ספציפיות, וגם במונחים, נקרא להם גלובליים, בינלאומיים, הוא הניסיון לפרק את המושג הזה של האדנות, לפרק את המושג הזה של איזשהו אופי כופה, והדבר הזה חוזר שוב ושוב, איזשהו אופי כופה שאנחנו נכיר בו כהכרחי עבורנו. כלומר, הרעיון המרכזי שהולך בטקסטים הפוליטיים שלו, הוא מנסה למצוא דרך שבו אנחנו מקבלים על עצמנו איזושהי מערכת של ניהול עצמי שאין בה כפייה. והכפייה הזאת, כמו שראינו בטקסט הזה, יכולה להיות כזה של כפייה שבאה ממשהו שנראה לנו כנחמד. הוא דואג לנו, הוא רוצה לדאוג לנו, רק רווחתנו היא לנגד עיניו. אז את הדבר הזה הוא שם אותו בחשד, והוא מנסה למצוא מערכת שבה האופן שבו אנחנו מנהלים את החיים הפוליטיים שלנו
אין בו שום מרכיב כזה של כפייה, ולכן הנקודה המרכזית שבה קאנט במובן הזה שונה מהרבה מההוגים הפוליטיים של אותה תקופה, שהוא מנסה למצוא דרך שבה המרכיב של הכפייה, וזה יכולה להיות גם כפייה כמו שבמקרה שלו, יכולה להיות איזה מין תפיסה של כפייה פסיכולוגית כזאת, להגיד כן אני רוצה את שימור העצמי, אני מפחד, אני יודע שמצבי יהיה טוב יותר אם אני אהיה מוכן לעקוף את עצמי למישהו, אני אפילו את הדבר הזה הוא מנסה למזער. ורק כדי לסכם אני רוצה לקרוא את האופן שבו קאנט חושב על האלטרנטיבה כאיזה סוג מסוים של איך הוא רואה את היחס לאחרים. אני רוצה רק, הנה זה משפט איתו אני ארצה לסיים, כך הוא אומר כאן בטקסט על היחס בין תיאוריה למעשה. שלטון שמבוסס על העיקרון של כוונות טובות כלפי העם, כמו אב כלפי בניו, כלומר שלטון אבאי, שבו מתייחסים לנתינים כילדים וכקטינים שאינם יכולים להחליט מה מועיל ומה מזיק להם, ושכופה עליהם לנהוג רק בפסיביות ולהמתין לחסדי המדינה שתשפוט כיצד עליהם להיות מאושרים, אם בכלל תרצה שיהיו מאושרים, זוהי הרודנות הגדולה ביותר שאפשר להעלות על הדעת. ארגון מדיני שמבטל את כל החופש של הנתינים ומותיר אותם נטולי זכויות, לא השלטון האבאי כי אם השלטון הפטריוטי, הוא היחיד שאפשר להעלות על הדעת בשביל אנשים הראויים לזכויות ובהתחשב בטיב כוונותיו של השליט. פטריוטיות היא צורת המחשבה שלפיה כל אחד במדינה, והשליט אינו יוצא מכלל זה, רואה את הקהילה כחיק אמאי או את הארץ כאדמה אבאית, שעליה ומתוכה צמח ושאותה הוא חייב להוריש כפיקדון יקר ערך. וכל אחד רואה עצמו רשאי להגן על זכויות ארצו באמצעות החוקים של הרצון המשותף, אבל אסור לו להכפיף את חוקי הרצון המשותף לשימושו האישי לשם סיפוק רצונותיו. זכות החופש הזאת תעמוד לרשותו של החבר בקהילה כאדם, כל עוד הוא ישות המסוגלת לזכויות. אז זה, כדי לסכם, זה אני חושב התמצית של האופן שבו כאן תופס את העניין הזה של הפוליטי בהקשר הזה. תודה רבה. יש לנו זמן לשאלות. שאלות טובות. כן. אז כן, אבל יחד עם זה, מה היה אומר קאנט לדמוקרטיות של היום, לא הוא היה חי, מישהו רצה לחשוב על זה? לא, אני חושב שבגדול, מהאופן שבו עמדנו את זה, ואם אנחנו תופסים את המושג של דמוקרטיה כסוג של שלטון החוק, אז זה חלק מהכוונה של מה שהצבענו עליה, הרעיון של שלטון החוק, שהרעיון, עכשיו, ומי ש... זה שמכונן את החוק הוא האיברים שמרכיבים את הקהילה הפוליטית. אז אני חושב שבגדול התפיסה שקאנט מציע לנו כאן, יש הרבה תיקונים שצריך לעשות בה באופן שאובן איך הנציגות עובדת, מתי מצביעים, מי יכול להצביע, כמו שראיתם במקרה הזה של האישה וכולי, אבל העיקרון הבסיסי שאנחנו מציינים במילה שלטון החוק, זה האופן שבו אנחנו חושבים שהלגיטימיות לארגון הזה, זה הצורה הזאת של החיים שבה אנחנו עושים הגבלה הדדית על ידי איזושהי מערכת של חוקים שנוצרים על ידי השיתוף של האנשים שחיים פה. הרעיון הזה, אני חושב שמכל מה שאמרתי, הרעיון של שלטון חוק ולא רעיון של ריבון, שאנחנו מבינים שאנחנו חייבים לתת את זה כי אחרת אנחנו נריב לנצח אחד עם השני, הוא האלטרנטיבה שמציע כאן קאנט. כלומר הרצון הכללי מבוטא על ידי מה? לא על ידי זה שיש מישהו שהוא המלך שלנו, הריבון, או זה שיש לו את הכוח הבלתי מוגבל כי אנחנו מבינים שאנחנו לא יכולים להסתדר, אלא הוא ביטוי של המערכת של ההסכמות ההדדיות שלנו להגביל אחד את השני. זה הרעיון המרכזי של חופש אצל קאנט, זה מה שהצענו. זאת אומרת דמוקרטיה במובן הבא היא לא תהיה רחוקה מהרעיון הזה, אם אנחנו מבינים דמוקרטיה כשלטון חוק, היא לא תהיה רחוקה מהאופן שבו קאנט מציע את הרעיון הזה של הקהילה הפוליטית. אני חושב שבמובן הזה הוא לא שונה, אני הדגשתי את זה
שהצבעתי על האופן שבו הוא לא מוצא את מקומו בהיסטוריה של פילוסופיה, כי הרבה אנשים חושבים שבסדר, הוא מנסח את זה בלשונו, אבל הרעיונות האלה אצל רוסו קיימים, קיימים אצל אופס, בכל מיני גרסאות אנחנו רואים, כי כולם, כן, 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 כולם ממשיכים, וההשפעה הגדולה של רוסו, יש המון ספרות על זה, לכן אני ניסיתי לנסות לציין איפה אני רואה את האופן שבו קאנט לוקח את הרעיונות האלה ועושה להם איזה סוג מסוים של מודיפיקציה מאוד מסוימת שאותה רציתי להצביע עליה, אבל במובן הזה אתה יכול להבין למה אנשים אומרים בסדר, אז זה גרסה של חוזה חברתי, לא ניכנס לפרטים איך זה ההבדל בינו לבין אופס או לבין רוסו או לבין לוק וכו', אז אני ניסיתי להצביע שההיגיון הבסיסי הוא שהוא לא מחזיק במה שכם כולם יחזיקו, מצב הטבע של אופס, של סליחה, מצב הטבע של קאנט זה מצב הטבע שבו יש יצורים חופשיים ושווים, ואותו הוא מתחיל להגדיר כיכולת שלי להשים על עצמי את ההגבלה הזאת, זה מזה הוא מתחיל, הוא מתחיל מנקודת מתפיסה שרואה בנו יצורים מוסריים במובן מסוים, ומזה הוא רוצה לגלגל מערכת ש הוא קורא לה המערכת של החוקים החיצוניים שמארגנת את החיים ההדדיים שלנו. אז במובן הזה, לתשובתך, כן. זאת אומרת, וזה לא מקרה שאנחנו משתמשים בו, וזה הזכרתי, שפילוסופים פוליטיים נסמכים הרבה על חלק מהתפיסות הקנטיאניות האלה, כן. הם בחיתולים, לדעתי. אז אם אני חוטא למישהו, אני מבקש את סליחתו. אבל יחד עם זה, אני חושב שכשאנחנו נקראים לקלפי לטיל פתק, אנחנו פשוט מאוד, על ידי זה שאנחנו נותנים לאנשים שלא למדו דמוקרטיה מהי, לבחור, אנחנו יורים לעצמנו ברגל. אז מצד אחד אני נשמע כמו איזשהו פשיסט שאומר צריך להגביל את החופש בחירה לפי אזרחים, זה לא נכון מה שאני חושב, אבל מצד שני היה צריך לתת חינוך של דמוקרטיה כדי שאנשים בכלל יבינו במה הם עוסקים. אז אבל עם זה, עם זה, עם זה פתחתי להגיד שבדיוק קאנט חושב שלחינוך שמתקיים באמצעות אפשרותה של דיון ציבורי, מה שקרה בתבונה הציבורית, הוא רואה בזה, שם הוא שואל, האם אפשר לשפר את, את הדור להיות דור נאור? אז הוא חושב שכן, אבל הוא חושב שהתחלתי ממשהו שרציתי לטעון, שבטקסט הזה על הנאורות הוא בדיוק אומר מהו המנגנון הפוליטי הקונקרטי שיאפשר את זה. ההבחנה הזאת שהוא עושה בין תבונה פומבית לתבונה פרטית, הוא אומר בתור מה מותר לך להעלות הצעות לסדר היום וכו', אלה מתיישבים מבחינתי עם האופן שבו אחר כך בטקסט הזה שקראתי על הטקסט הפוליטי, הוא אומר איך המנגנון הזה שאנחנו עושים את ההגבלות ההדדיות מתקיים. אם אתה רוצה לדעת איך הוא מתקיים בסופו של דבר, הוא מתקיים באמצעות זה שאנחנו מכוננים את המסגרת המשותפת הזאת על ידי מערכת של חוקים שהיא תוצר של הפעילות המשותפת הזאת. אבל אז במובן הזה בדיוק קאנט היה סבור ש הטענה שהוא אופטימי מדי, כמו שאתה אומר עכשיו, שהוא היה אופטימי מדי, שהוא חשב שכולם יכולים להיות בעלי היכולת הזאת. נכון, זה בדיוק. אבל הוא בכל זאת הגביל את האנשים שיכולים להשפיע, זה אתה, כן. תודה רבה. להעביר את המיקרופון אליו בבקשה. תעביר אליו את המיקרופון. תודה. אבל אני רציתי להעיר, אם הבנתי משהו מתחילת דבריך על קאנט, שקאנט מדבר על התפתחות החופש בזה שהאדם צריך להגיע קודם לבגרות. כן, זה ההתחלה, כן. אז זה עונה לשאלה השנייה של החבר, שכל אלה שבאים לקלפי לפי טענתו לפחות, אני גם די מסכים איתו, לא חשוב, שלא מבינים על מה ולמה, הם עדיין בשלב של ההיבגרות. אז לא, אבל תראו, כשהוא מדבר, הוא מדבר על המין האנושי בכלל. כלומר, עכשיו אתה יכול להגיד, מה שכן עולה מזה, הוא חשב על שלטון של נציגים. הוא לא חשב, זה אולי לא יכולתי להיכנס לזה, הוא לא חשב על דמוקרטיה
כמו שאנחנו חושבים עליה. למרות שהוא אומר בפירוש שלכל אדם יש קול, לכל אחד יש את הזכות לקול, זאת אומרת זה נכון, אבל הוא אומר מי יחוקק, זה השאלה, ההבחנה שהוא עושה הוא לא בין מי יכול להצביע אלא מי יחוקק, מי יהיה זה שהוא המחוקק. ואת ההבחנה הזאת הוא מקפיד, הוא חושב שדמוקרטיה, הוא לא מציע תפיסה דמוקרטית, הוא מציע את הרעיון של רפובליקניזם, ושזה עניין שיש נציגות שמבטא את הרצון המשותף הזה. זה הנקודה המרכזית, כן. דרור, יש פה... כן. היה לי רושם כזה בפעם הקודמת, ויש לי גם אותו רושם הפעם, שבעצם קאנט הוא, הייתי אומר, אופטימיסט מושבע. כן, בערך. אולי כתוצאה מכך שיש לו איזושהי חשיבה, שיש איזושהי תבנית אפריורית, באותה מידה שיש תבנית אפריורית של... נאמר חלל וזמן, אז יש גם תבנית אפריורית של שתוביל אותנו בסופו של דבר אל משהו שהוא לא מגדיר אותו, אבל אל משהו שנאמר שנראה לו נכון. בלי בעצם התייחסות, נאמר כך, גם מרחב ציבורי שהוא חסר אגו וגם מרחב ציבורי של ידו בכל ויד כל בו, לטעמו יובילו בסופו של דבר לכלל משהו שנראה לו נכון וצודק. לא, אבל לא, זהו. זה בדיוק מה שההגבלה שאמרתי לגבי, שאמרתי שאתה לא היית יכול להגיע לשלום הנצחי, או מה שהוא קורא במקומות הטוב העליון, נניח עם השלום הביטוי של המושג הזה של הטוב העליון, שכל המין האנושי או הפעילות המוסרית שלנו משתכללת עד ידי הגעתה, הוא מציב לזה התניות מסוימות. לכן התחלתי בדיון ואמרתי שהוא חושב שלא כל ארגון מדיני שיהיה, שאתה יכול להעלות על הדעת, של נניח מדינות דספוטיות ומדינות דמוקרטיות ומדינות אחרות יבנו את הליגה הזאת או את הפדרציה הזאת לקראת מושג של שלום עולמי. התנאי הראשון שכל הרפובליקות האלה חייבות להיות רפובליקות שהוא קורא להן צודקות, כלומר שהן יהיו מדינות שבנויות לפי הדגם הזה שהצענו קודם, שהרעיון המרכזי בהן הוא חופש, שוויון ושני המושגים הבסיסיים. אתה מניח קודם כל שיש יצורים חופשיים, זה ההנחה הבסיסית שלך. אחרי זה אתה אומר, אני לא לבד, יש עוד אנשים אחרים. ואז כל התיאום הזה יוצר דגם מסוים של ההתנהלות בינינו. קאנט חושב שתנאי להגיע לדבר הזה, לדבר הזה של אותו דבר שהוא השלום הנצחי, הוא שהקיום קודם של המסגרות הפוליטיות המצומצמות יותר, חייבות להתנהל לפי העיקרון הזה של המסגרת המסגרת שהוא מציע בפילוסופיה הפוליטית כדגם הנכון. כלומר, אבל... זה לא יהיה נכון לטעון שזה לגמרי לא תלוי באופן שבו אנחנו בונים את המסגרות הפוליטיות הקודמות שלנו. זה לא שזה יקרה בכל מקרה. כן, אבל סיטואציה של ידו בכל ויד כל בו היא סיטואציה של שוויון בין פרטים. נכון. ידו בכל ויד כל בו. האם זו סיטואציה שאמורה להוביל, כן, לאיזשהו, מה שנקרא שלום נצחי? כן. לטעמו, כן. לטעמו של קאנט, מה? אני יכול להוסיף משהו רק, שאני חושב שזה חשוב לקרוא במאמר של מהי הנאורות. יש נקודה אחת, אנחנו מדברים פה כל הזמן ברמה האפריורית, ואני חושב שצריך להבין שברמה האמפירית יש נקודה אחת שכן צריך איזשהו שליט, שזה פרידריך הוא חושב, במקרה הזה, צריך לעשות איזושהי, צריך להגביל את עצמו באיזשהו אופן שיאפשר הנאה של מהלך היסטורי. וזה באמת הסיפור הזה של השימוש הציבורי בתבונה, אוקיי? שבעצם אם אפשר לחשוב על זה כעל הבעה חופשית של דעות, לא משנה באיזה תפקיד אתה נושא, כאשר אתה עושה את זה כאזרח. אם תרצה זה חופש ביטוי או חופש דעות, וזה תנאי אמפירי לכך שדברים תבוניים יוכלו להישמע, ואז קאנט הוא באמת אופטימי, הוא חושב שלתבונה יש כוח כזה שכאשר משמיעים אותה באופן ציבורי חופשי, היא נקלטת. כן. זה יכול לקחת זמן, זה יכול לקחת תהליך היסטורי ארוך, אבל לא, כשאין לך תקשורת חופשית אם תרצה, או מרחב ציבורי חופשי שבו אפשר להביע דעות באמת בחופשיות, אפשר באמת לעשות שימוש ציבורי בתבונה, אז באמת דבר כזה לא יהיה. לא, אבל... זה לא אותו דבר כל מערכת. לא, אבל יש פה נקודה שהיא מעניינת ושאם הייתי יכול להצביע... אחת הנקודות המעניינות שקאנט, כשהוא כותב חלק מהטקסטים האלה, הוא תמיד כותב בהתחלה שהוא פונה לרשויות, הוא יודע ש... אני לא רוצה להיכנס לכל הוויכוחים על מה צנזרו אותו, את מה הוא היה צריך להעביר. היה לו מאבק תמיד עם הצנזורה,
במיוחד אחרי מותו של פרידריך השני, אז הצנזורים היו הרבה יותר נוקשים. ואחד הדברים שהוא עושה כל הזמן בטקסטים האלה, הוא אומר בהתחלה, תשמעו, אתם יודעים שמה שאני כותב אף אחד לא מבין. אני עכשיו קצת עושה את זה מאוד מאוד בוטה, אז תנו לי לכתוב את זה, זה לא ישנה. לדוגמה, בריב הפקולטאות הוא אומר, למה לתת את המקום הזה של המסגרת של הפקולטה הפילוסופית? אז הוא אומר, אתם יודעים שאין לנו באמת השפעה על מה שקורה, אבל זה איזושהי דרך מאוד כזאת, היא רטורית רובה. גם בשלום הנצחי הוא אומר בהתחלה בשלום הנצחי הוא אומר בפירוש, הוא אומר, אתם הפוליטיקאים המעשים אומרים שאנחנו תיאורטיקנים שאין לנו מה להגיד. אז בסדר, תנו לנו להגיד את מה שלא ישפיע ממילא. והוא תמיד עושה את הסוג הזה של הפרקטיקה המעשית הזאת שלו, שהוא חושב שהבאת העמדות הזאת כשלעצמה יכולה לתרום לשינוי. רק הוא אפילו גם נהיה מאוד, אם תרצה, מאוד, איך לחלוט את זה, ארמומי במובן הזה שהוא אומר, הוא משחק לידם, הוא אומר, אתם חושבים שאני אומר משהו שלא לא ישנה, אף אחד לא באמת קורא את זה. כי בהחלט בכלל איזושהי אמונה ביכולת של הדבר הזה לשנות כאשר הוא מופיע באיזשהו שדה ציבורי. זה האופן שבו. אבל השאלה שלך, אני לא חושב שזה תהליך שיקרה לא משנה מה. כלומר, הוא כן מציב, כמו שראינו, כל מיני התניות, מה צריך לקרוא כדי שהתהליך הזה יראה סימנים של התקדמות. למשל, במהי נאורות, אם אנחנו נמשיך לסמוך על אחרים ולא ניקח את היכולת להכריע בעצמנו, אז אנחנו כן נשאר במקום הזה שאנחנו צריכים את האפוטרופוס או צריכים את הקביים. כלומר, יש פה קריאה גם לפעולה במובן הזה של המוכנות לקחת את היכולת הזאת לידיך. עכשיו, ההנחה האופטימית שלו, שכולנו ניקח את זה באופן כאלה ונבין את זה לפי הדגם הרציונלי הזה של נניח אנחנו חופשיים ואנחנו נגביל באיזשהו אופן תבוני ורציונלי בסופו של דבר להגעה מסגרת, למסגרת אידיאלית של ההגבלות האלה באופן שיהיה מקובל על כולנו, בלי איזה שהם מתחים או בלי איזה שהם קונפליקטים שכל הזמן יהיו שם. אז אני חושב שבמובן הזה הוא כן דוחף יותר מדי למשהו שאתה קראת אופטימי, כי הוא חושב שיש את המנגנון הזה אפשרי, כן, זה זאת אומרת, במילים אחרות, באיזשהו מקום הוא מאמין שיש בנו איזושהי נאורות אפריורית שתוביל אותנו בסופו של דבר, באופן מעשי, לנאורות מוסכמת. האם נכון? האם זה נכון, הוא חושב שאנחנו יצורים תבוניים, זה? מראש. כן, הוא חושב שאנחנו יצורים תבוניים, וכיצורים תבוניים הוא מחפש במישור הפוליטי את המנגנון שיאפשר את התבונה הזאת היא לממש במובן מסוים. עכשיו הוא יודע שהמימוש שלה צריך להיעשות על ידי מנגנונים שהם כאלה שלוקחים בחשבון היותם של אנשים אחרים. והוא יכול, אחת השאלות שלא רציתי להתאפק כאן הוא, כמובן נשאלת השאלה הפתוחה, מה בין כל מה שאמרתי עכשיו לתורה המוסרית? למה קאנט נראה, היה יכול להגיד, תיארתי לכם את העולם המוסרי, את העובדה שכל אחד מחוקק, והגענו לאיזשהו עולם שיש בו איזושהי תבונה מעשית, מוסרית. האופן שבו קאנט אומר, יש את התבונה המעשית, את התבונה המעשית הזאת, היא שייכת לתחום הפנימי של אדם בינו לבין עצמו, לפני שהוא מכריע לגבי פעולה מסוימת. ואז הדבר הראשון שהוא עושה, וחשוב לו לעשות, זה להגיד, אבל יש משהו אחר, אני קורא לו משפט. והוא מדגיש את העובדה שזה לא ניתן לרדוקציה אחד לשני. כלומר, הוא מפריד את זה לחלוטין. הוא אומר, שם אני מניח שיש אנשים אחרים כמוני, ושהסוגיה שמעסיקה אותי זה העובדה שאני צריך למצוא דרך להתנהל מולם, להסתדר אל מולם. רק אני מניח לגבי כולם את אותו דבר, שהם חופשיים ושהם מחפשים את הדרך לממש את החופש שלהם על ידי ההכרה בזה שהם יצטרכו להגביל את הפעילות שלהם מול האחרים האלה. והשאלה, מה תהיה המערכת הזאת של ההגבלות ההדדיות האלה, זה אמורה להיות המדינה. וניסינו להבין את ההיגיון, איך זה נעשה. ואני אמרתי שלפי דעתי החידוש הגדול שלו שהוא חושב שזה לא יעשה רק במסגרות מדינתיות, כי הוא חושב בסופו של דבר שזה יכול להתרגם ליכולת כזאת של המין האנושי בכלל, וזה הפרויקט הזה של השלום הנצחי. כלומר, פתאום בשלום הנצחי הוא חותר תחת הרעיון הבסיסי הזה שאוקיי, אז אנחנו חברות שמאוגדים, יש לנו אינטרסים, וכאינטרסים אנחנו עומדים מול חברות אחרות, אתוסים שונים וכולי, ואנחנו צריכים למצוא איזושהי דרך של היעדר מלחמה בינינו. הוא באמת חושב על מערך שההתפשטות של המושג הזה של התבונה מכיר ביכולת של כל אחד להיות אזרח בעל יכולת לעשות את הסוג הפעולה הזאת שהוא ייחס בהתחלה למדינות. במובן הזה
הוא הולך מאוד מאוד רחוק עם הרעיון הזה של התבונה והנאורות. כלומר, הוא מרחיב אותה, ומה שאני אמרתי רק בקצה, הביקורת החריפה הזאת שלו, שהיא די מוקדמת, על התפיסות האלה שמה שאנחנו קוראים אימפריאליזם וקולוניאליזם, והאי מוכנות להכיר באיזשהו גיוון, כי הוא לא נגד גיוון, זה לא סטנטר, זה לא להפוך את כולם לאותו דבר. זה התביעה היחידה שאתה יכול לבוא איתה לתוך השדה הזה, זה השוויון והחופש, ואז אתה בונה את המערכת כללים שאמורה להתאים לכולם. רק הוא חשב שהצעד האמצעי לזה חייבת להיות צורה מסוימת של שלטון פוליטי, קל או לוקלי יותר, הרעיון הזה של המדינות. זה הנקודה. שאלה אחרונה יש?